מחפשים רעיון מנצח לאירוע חברה בלתי נשכח? קבלו את טקס האוסקר לחברות בהנחיית איתי ברנר. העובדת המדליק המדליקה של השנה היא... מחיאות כפיים סוערות מוזיקה של השנה 2014. האוסקר שלנו הוא בדיוק כמו האוסקר האמריקאי, אלא שכאן אחד מעובדי או מנהלי החברה מנחה את הטקס לצידי. ערב טוב וברוכים הבאים לטקס האוסקר 2014! התסריט הוא מקורי לחלוטין ונכתב על סמך פגישת תחקיר עם נציגי החברה. אם עברת לידו בבוקר במסדרון, כנראה שתגיע לבית האחרון. היא ליידי אמיתית ואני לא מפריז. להסתכל עליה זה כמו להיות בתצוגת אופנה בפריז. הטקס מתאים לאירועי חברה, מסיבות סוף שנה, והופך כל אירוע לחוויה שלא שוכחים. הבאתי לך את הפטל! היה נהדר, אני כולי התרגשות, זה היה מאוד מאוד מצחיק, עם הומור פוגע. זה שיתף את כל העובדים, זה לקח את כל ההוואי הארגוני שיש לנו והכניס אותו לתוך הטקס עצמו. פשוט היה מדהים, מדהים. אני צחקתי כמו שצחקתי אף פעם. העובדים נהנו בטירוף, היה מצחיק, היה פשוט אדיר. אז אם בא לכם על אירוע מדליק שונה, מיוחד וקורע מצחוק, נראה לי שזה הטקס עבורכם.